הדימוי של נורווגיה הוא של מדינת רווחה מוצלחת עם רמת חיים גבוהה. כלכלתה התבססה על נפט וגז, ובזכותם הצליחה לחזק את עצמה. אולם המצב הזה בנורווגיה משתנה, והיא עושה צעדים לשינוי אופי הכלכלה שלה. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נציג את הכלכלה של נורווגיה וכיצד היא משתנה. נורווגיה שוכנת במערב סקנדינביה, ממזרח היא גובלת בשוודיה, ומצפון בפינלנד ורוסיה. גבולה הצפוני סוגר את שוודיה ופינלנד ממוצא לאוקיינוס הארקטי, ובכך יש לה ולרוסיה עליונות במוצא הישיר לאותו אוקיינוס. המבנה הגיאוגרפי שלה מורכב מהרריות רבה ואקלים קר, שגורם לכך שמרבית האוכלוסייה יושבים בדרום ולאורך החופים במערב. היא מונה כ-5.3 מיליון תושבים. שיעור הפריון בה הוא 1.75 ילדים לאישה, מה שמחייב אותה לקדם הגירה. היא מדינה הומוגנית, בכך שרוב תושביה הם ממוצא נורדי. ב-2015 היא הגבילה את מכסת ההגירה אליה, ופתחה בתוכנית לשיקום פליטים וחזרתם למדינת המוצא או כל מדינה קולטת אחרת. בכך למעשה הצילה את עצמה מפני גלי ההגירה הגדולים של 2015-16. עד שנות ה-60 עיקר הכלכלה שלה הורכבה מדייג וחקלאות. ב-1969 התגלתה עתודת הנפט הראשונה של נורווגיה. בכל רחבי הים הצפוני ישנם עתודות נפט וגז רבות. הן מתחלקות בינה לבין בריטניה. נכון להיום, כ-40% מכל הייצוא שלה הוא נפט וגז. היא יצואנית הנפט ה-16 בגודלה בעולם, ויש לה 2% מעתודות הנפט העולמיות ו1% מעתודות הגז. המצב הכלכלי הזה, יחד עם ההומוגניות שלה, אפשרו לה לקיים מדיניות רווחה גדולה. אולם הנפט הוא גם הבעיה שלה. ב-2014-15 מחירי הנפט בעולם צנחו. התל"ג לנפש בה ירד מ-$97,000 ב-2014 ל-$74,000 ב-2015 והתייצב על $70,000 ב-2016. זהו מצב כלכלי מסוכן. אולם בשונה ממדינות כמו ונצואלה וסעודיה שביססו את כל הכלכלה על נפט, נורווגיה פיזרה את הכלכלה שלה. יש בה גם תעשיות נייר, עץ, ריהוט, תעשיית כימיקלים, דייג וחקלאות, ייצור ספינות ועוד. נורווגיה השקיעה ביצירת מדיניות חיסכון והשקעות. הרזרבות שלה מונות כ$1,000,000,000, והיא משקיעה בכ-9,000 חברות ברחבי העולם. הניסיונות האלו באים להפחית את התלות שלה בנפט ומשאבים. דוגמה נוספת היא תעשיית הרכבים החשמליים. כחלק מהניסיון שלה להפחית את התלות בשימוש בדלק, היא מפחיתה את המיסוי והמכסים על הרכבים חשמליים ונותנת פטור מרישיונות אגרה וחנייה ציבורית לרכבים כאלו. כתוצאה מכך, מחצית הרכבים בה הם חשמליים או היברידיים. אולם היא לא מפסיקה לחפש עתודות נפט חדשות. היא שולטת על איי סבלברד הארקטיים ומחפשת באזור עתודות נפט וגז. פה היא עלולה להתנגש עם רוסיה, שורה במקום שטח השפעה שלה. לכן נורווגיה משקיעה ביצירת חיל אוויר, ים וכוחות מיוחדים. ב-2013 נבחרה ארנה סולברג לראשת ממשלת נורווגיה, בהנהגת המפלגה הימנית, מפלגת השמרנים הנורווגית. היא תומכת במדיניות קפיטליסטית של הפרטה, הורדת מיסים, הורדת מכסים וצמצום מדיניות הרווחה. כל זאת כחלק מהכנת נורווגיה לשינוי הכלכלה שלה מכלכלת משאבים לכלכלה יצרנית. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על נורווגיה. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לתמוך בלאומנות, הצטרפו לערוץ כמנויים.